אתם מדהימים. אתם אנשים מיוחדים, שונים מאחרים. אתם לקחת טיפה זמן מהחיים העסוקים שלכם, בשביל להבין איך אתם יכולים לשפר את היחסים הרומנטיים שלכם, או יחסים עם אנשים אחרים. זה אומר לכם שאתם אנשים אכפתיים. איך רגיש לקבל מחמאה אישית ספציפית שמסבירה על איזו תכונה שלכם? אז אנחנו היום נדבר על איך אפשר, על ידי טריק פשוט, לתת מחמאות לבן הזוג הרומנטי שלנו או לאנשים שנמצאים בחיים שלנו, וזה יגרום להם הרגשה נורא נעימה. אז היום אני אלמד אתכם איך עושים את זה בצורה נכונה שנותן אימפקט מקסימלי. אז אני שרנו, אני מורה ותרפיסט בתחום של זוגיות, יחסים, ואיך לחיות את החיים בצורה יותר מלאה, להתעורר על עצמך, לחיות לא ליד החיים אלא עם החיים. אז מה נלמד היום? כשאתה בא לתת מחמאה, אז המחמאה צריכה להיראות ככה. מחמאה שהיא מחמאה תיאורית. למשל, יקירתי, אני מאוד מעריך את העובדה שאת תמיד מקשיבה לי, נוכחת ונמצאת שם. גם אם את עייפה, גם אם את אחרי יום קשה, את שמה בשבילי, מקשיבה לי, ואני רואה שאת באמת נוכחת. וזה מראה לי כמה את בן אדם אכפתי, כמה את אוהבת אותי, וכמה את מוכנה להקדיש זמן מעצמך למען האחר. אז מה היה במחמאה הזאת? קודם כל היא ספציפית על דבר מאוד ספציפי, על זה שהיא מקשיבה לי. אני מתאר את הדרך שבה היא מקשיבה. ואז אני מזה הולך אל התכונה בה, התכונה המהממת בה שמאפשרת את ההקשבה הזאת, אוקיי? אז זאת הצורה לתת מחמאה, וזו הצורה הזאת שהיא מדליקה את הבן אדם. נותנת לו הרגשה טובה, מוציאה בו את הסרוטונין במוח, וגם מביאה לו חשק לעשות אותך אפילו סקס. אז בואו נראה דוגמה קטנה. במקום להגיד, זה כיף שלקחת את הילדים היום מהגן, להגיד, אני מאוד מעריך את זה שאת תמיד בזמן באה ולוקחת את הילדים. זה מוכיח שאת אכפתית, זה מוכיח שאני יכול לסמוך עליך, שאני יכול להישען עליך, שאת באדם שמעורר אמון ואכפתי. אוקיי? זה נראה אחרת מאשר תודה שלקחת את הילדים. אז בקרוב, ביום שבת הבאה, אני עושה סדנה שנקראת הדרך לזוגיות ואהבה, שידבר על הדרך לזוגיות, אהבה עצמית, ואיך להתנהל בתוך קשר שיאפשר לנו לשמר את הקשרים ולא להשאיר אותם רק ברמה של רומנים חולפים. והסדנה הזאת תתקיים כאן בגג חצי יום, סדנה נעימה, נחמדה, כיפית, עם אנשים נחמדים, אז אתם מוזמנים כבר להירשם, כי מספר המקומות מוגבל. ואם אתם רוצים לעשות לי לייק לוידאו, מאוד יעזור להפיץ אותו לעוד אנשים. אז שיהיה לנו יום מקסים ויחסים יותר עמוקים ויותר עם הערכה לבני הזוג שלנו. תודה.